תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום יש לי מלא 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 מוצרים שאני אוגרת כבר הרבה זמן. כל פעם שאני מסיימת מוצר אני שמה בשקית בשביל לרכז מספיק מוצרים בשביל שאני אוכל לעשות את הסרטון הזה. אני חושבת שהסרטונים כאלה הם ממש טובים, כי ככה בעצם אפשר לסכם אחרי שהשתמשתי במוצר שלם אם אני אהבתי אותו או לא ואם אני אקנה אותו שוב. אז בואו נתחיל. הראשון זה בוסם, שאני כל כך שמחה לסיים כי עכשיו יש לי תירוץ לקנות בוסם חדש, וזה הבוסם של דיזל, קוראים לו Zero Plus Feminine, וסיימתי אותו די מזמן אז אני כבר לא כל כך זוכרת איך לתאר את את הריח, אבל אני, מה שאני כן יכולה להגיד שהוא היה מאוד מאוד מתוק ומאוד מאוד אהבתי אותו, והוא מזכיר לי קצת מרשמלו או משהו מאוד מאוד מתוק ועדין, וממש אהבתי אותו, וזה בהחלט משהו שאני מתישהו בעתיד נראה לי אני אקנה אותו שוב, פשוט בא לי לגוון עכשיו למשהו אחר. המוצרים הבאים לא בדיוק סיימתי אותם, אבל אני פשוט לא אהבתי אותם כל כך, שמתי אותם בשקית. זה המייקאפים של אטליה פריז, יש לי כאן שניים בגוון בהיר ובגן בגוון כהה יותר, מאוד מאוד כבדים, כיסוי מלא מאוד, טובים נגיד לדברים כמו צילומי סטילס שהולכים לעשות עליהם פוטושופ או דברים כאלה, אבל ליום יום אין ספק שכבד מדי, וגם לאירועים לפי דעתי זה כבר כל כך פסה שמשתמשים באיפורים המאוד מאוד כבדים האלה, אז אני פשוט הפסקתי להשתמש בהם. מוצר שאמרתי לכם שאני לא אוהבת, סיימתי אותו, היו לי שני בקבוקים, אחד פשוט זרקתי באמצע, בעצם השני פשוט זרקתי באמצע אחרי שסיימתי בקבוק שלם, ואני לא אוהבת כל כך את המוצר הזה. זה של לנקום, זה האפסיל מסיר איפור עדין, הוא עדין והכל, אבל הייתי צריכה ממש לשפשף את האפף בשביל להוריד את הכל, ואני חושבת שזה חלק מהסיבה שיש לי פחות ריסים עכשיו. אני חושבת שממש שפשפתי חזק בשביל להוריד את הכל, כי זה לא מוריד כל כך טוב, אז לא ממליצה על מוצר. עוד מוצר שגם השתמשתי באמצע זה שני הכדורים האלה, ואגב יש לי ביקורת, אני משווה את זה בעצם למוצר אחר שמצאתי שאהבתי יותר בבלוג, אז אני אשאיר כמובן קישור למטה שתוכלו לקרוא, אבל זה בעצם הכדורי ניקוי פנים של מדינה מילאנו, הם מגיעים שניהם בקופסה ביחד, אני השתמשתי רק בוורוד כי אני אחרי שהשתמשתי בו בערך שבועיים הפסקתי להשתמש בו, הוא קשה מדי, הוא עשה לי גירוי לאור, היה ממש פשוט כואב להשתמש בו, ואני תמיד דוגלת במה שכואב כנראה לא טוב לפנים, אז לא השתמשתי בכתום אפילו והפסקתי להשתמש בה. מוצר שכן מאוד נהניתי, וזה בערך הרביעי או חמישי בחיים שלי שאני מסיימת לגמרי, זה הסטודיו פיקס של מק, אני במספר C3 ואני אפתח, אבל הכל כבר נשאר כאילו אפקה ואין שום דבר בפנים, ואפילו את האפקה, מה שנשאר אני מנצלת. אני מתה על הפודרה הזאת, זה בעצם מייקאפ שמגיע בצורה של פודרה, יש לזה כיסוי, אפשר, אני מתה על זה לטאצ'אפים נגיד, אם עשיתי, שמתי מייקאפ בבוקר ובצהריים או בערב זה כבר מתחיל קצת לרדת, במיוחד בקיץ, זה מושלם בשביל טאצ'אפים, וזה מוצר שאין ספק שאני אקנה אחד חדש, בעוד כמה ימים אני כבר אלך ואני אקנה אחד חדש של זה. והנה יש לי כאן עוד בוסם שהשתמשתי בערך אפילו לא חצי והפסקתי להשתמש בו כי הוא פשוט היה לי חזק מדי וניסיתי להתחבר לריח ולא הצלחתי. זה Weekend של Burberry, פשוט חזק מאוד וריח של סבתות, אין לי דרך אחרת להגדיר את זה, אני לא אהבתי את הריח הזה בכלל. יש לי כאן 7 מסקרות, 7. אז אני אתחיל עם המוצלחים ואז נעבור למוצלחים פחות. אז מבחינת המוצלחים, אחד מהמסקרות שאני חולה עליהם, וזה מוצר ישראלי אז כל כך כיף לי להגיד את זה, זה המסקרה של בי קוסמיק, ואני ממש ממש אוהבת את המברשת. המברשת בעצם מה שעושה את זה מיוחד, צד אחד קצר וצד אחד ארוך, מבחינת השערות הם של סיליקון, אפשר ממש כאילו להגדיר את הריסים עם הדבר הזה, זה המאסקרה שאני משתמשת על הלקוחות שלי, שום דבר אחר לא, רק זה, כי אני ממש
קל לי להגיע לכל ריס וכל ריס, והפורמולה היא כזאת שאפשר ממש לעבוד הרבה זמן וזה לא מתייבש ולא נהיה גושים, ואני ממש ממליצה על המאסקרה הזאת, במיוחד למאפרות. עוד מאסקרה שאני ממש אוהבת היא יקרה, זה ה-YSL Faux Seals, Volume Effect Faux Seals של איב סן לורן. אני מתה על המאסקרה הזאת, עושה ריסים גדולים, מנופחים, מושלמת, אבל יקרה מאוד. מאסקרה שאני מאוד אוהבת שזולה יותר בהרבה זה של Maybelline, The Falsies Volume Express. אני מאוד אוהבת את הפורמולה, אני ממש אוהבת שאפשר להזיז את המברשת, זה גמיש וגם עושה ממש מראה של ריסים גדולים, מוגזמים, אני ממש ממש אוהבת את המראה הזה. עכשיו נעבור למאסקרות שקצת פחות התחברתי אליהם. אז הראשון זה הסקנדל אייז של רימל. אני כבר דיברתי על זה בכמה סרטונים. אני לפי השם ולפי הצורה והכל, שזה כזה גדול ובומבסטי, ציפיתי שיהיה ממש ווליום והכל, ופשוט לא עשה לי את מה שרציתי. כשעובדים כמה פעמים עם המאסקרה, זה פשוט במקום לעשות, לעבות אותם, הוא כאילו מדביק אותם ביחד, וזה נראה כאילו יש לך פחות ריסים ממה שבאמת יש לך, אז לא אהבתי. עוד מוצר שממש ממש לא אהבתי, וזה היה שוק בשבילי, זה המאסקרה של Laura Mercier, חברה מאוד מאוד טובה ואני אוהבת את כמעט כל המוצרים שלה, ואת זה פשוט לא אהבתי. קוראים לזה Full Blown Volume Mascara, וזה כל כך לא זה. הם אומרים Full Blown, אבל הפורמולה היא יבשה ואני לא אוהבת את זה. הריח של המאסקרה הזאת נוראית, השערות, המברשת נורא, זה פשוט לא עשה שום דבר לריסים שלי, אני ממש לא אהבתי. עוד אחד שציפיתי שהוא יהיה טוב, בגלל שאני מאוד אוהבת את ההיפנוז דרמה של לנקום, זה ההיפנוז דול לשז, אני חושבת קוראים לזה, זה כבר נמחק. בסדר, לא יותר מזה, אין ספק שלא שווה את המחיר. גם זה, הריח פשוט נורא, אבל האמת שהריח של כל המאסקרות של לנקום, אני לא מתחברת לריח בכלל. ועוד מאסקרה שהייתה בינונית פלוס, ולא יותר. זה הקליניק Lash Doubling Mascara. היא בסדר, לא יותר מזה, אני אהבתי אותה לריסים התחתוניים, לא לעליוניים כל כך. אם אולי אם יש לך המון המון ריסים, אז את אוהבי את זה, כי הוא נורא מעריך. אבל מבחינת ווליום, לא משהו, לא כל כך אהבתי. טוב, עוד שני מוצרים שמאוד אהבתי, הראשון זה כמובן הקרם ידיים של לוקסיטן, ממש הוצאתי ממנו את הכל. אני ממש אוהבת את הקרם ידיים של לוקסיטן, כי הוא נספג מהר ולא משאיר דביקות ולא משאיר כאילו שומניות בידיים. הדאזל גלאס של מק, אני מאוד אוהבת את הדאזל גלאסס, וזה היה בצבע, סליחה, דאזל גלאס קרים, שהוא פחות דביק. ומה שבעצם יש בדאזל גלאס, יש מלא נצנצים קטנים בפנים, אז אני מאוד אוהבת את האפקט הזה. וזה It's a Girl, ואני חושבת שזה היה מהדורה מוגבלת, הצבע הזה, אבל הם כל הזמן חוזרים על הצבעים, אז זה בעצם פשוט צבע ורוד בייבי עם נצנצים בפנים, מאוד מאוד טבעי, אז מאוד אהבתי לשים את זה מעל מלא מלא צבעים. עוד מוצר של אוקסיטן זה בעצם ה-Brightening Instant Exfoliator, זה פילינג שאהבתי אותו, הוא היה לי קצת גרגרי וקשה מדי על האור, האור שלי די רגיש, אז אהבתי אותו אבל אני לא אקנה אותו שוב, גם כי הוא די יקר, אני לא זוכרת בדיוק את המחיר, אבל אני חושבת שזה 150 עד 200 שקלים, אז יקר ובעיניי לא שווה. עוד מוצר שפשוט הפסקתי להשתמש בו באמצע כי אני כל כך לא אהבתי אותו, זה ה-Bouncy Dream Blush של Maybelline, וזה בעצם כמו פלסטלינה, זה סומק, כן? שזה כזה כמו פלסטלינה וזה כאילו מוריד צבע, אבל לא יודעת, כזה לא אהבתי את הטקסטורה, הריח של זה נורא, זה פשוט עשה לי מלא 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 פצעים. אם יש לך אור שומני או נוטה אקנה, לא להתקרב למוצר הזה. הפיגמנט שלו כאילו בסדר, אבל לא יודעת, לא התחברתי כל כך לרעיון ופשוט הפסקתי באמצע. עוד מוצר שאני הפסקתי באמצע, לא השתמשתי בו עד הסוף, אבל השתמשתי בו די הרבה. זה הדואו צלליות הזה של קליניק, שקוראים לו Color Surge Eyeshadow Duo
בסאנברסט. יש כאן שני צבעים מאוד מאוד יפים, פשוט הפיגמנט שלהם לא הכי חזק בעולם, והם די התייבשו לי עם הזמן, יש לי את זה די הרבה זמן, אז פשוט הפסקתי להשתמש במוצר הזה. עוד דואו שגם הפסקתי, אין לי כל כך סיבה למה, זה של Estee Lauder, ה-Pure Color Eyeshadow, יש פה Ivory Box ו-Berry Ice, אז זה מספר 23 ומספר 10. גם הפיגמנט בסדר, לא משהו מיוחד כמו שאפשר לראות. אז הנה בעצם סוואץ', הלבן די נראה כמו גיר על העיניים, והבורדו לא מספיק חזק לי בפיגמנט ופשוט מצאתי דברים שאני אוהבת יותר, אז הפסקתי להשתמש בזה. עוד מוצר שפשוט הרגשתי שזהו, מיציתי, מאוד אהבתי את הפלטה הקטנה הזאת של קליני, זה ה-Eye Impact Shadow. אין לזה שם לפלטה הקטנה הזאת. יש כאן בעצם, כמו שאפשר לראות, סיימתי את הצבע הלבן שאהבתי ואת הצבע הוורוד עתיק הזה. פה ופה לאלה לא היה מספיק פיגמנט, אני שמה לב שכנראה שזה משהו שחוזר על עצמו, צטליות של קליניק אני פחות אוהבת, ופשוט נראה לי שהגיע הזמן לזרוק את זה כבר לפח. והמוצר האחרון שחצי ממנו מאוד אהבתי וחצי לא, זה המוצר הזה של Avon. אפשר לראות בעצם שהמוצר הזה יש לו שני צבעים, אחד זה צבע ניטרלי, צבע של אור, אור בהיר כמו שלי, וצבע כהה יותר שזה ורוד סגול אפילו כמעט. ואני אעשה לכם פה סוואץ' קטן ואני אראה לכם, אני אהבתי בעצם את הצבע של הטבעי וסיימתי אותו, אז אני אראה לכם ככה הוא נראה, ואהבתי להשתמש בו בתור היילייטר כי יש בו קצת נצנצים, אבל הצד הוורוד פשוט לא הבנתי איך אפשר להשתמש בזה בתור סומק, הוא מנצנץ מדי, הוא חזק מדי, ובעיניי זה פשוט כאילו נראים כמו ליצן. וזהו, הנה בעצם מגוון מוצרים ששמרתי בשביל להראות לכם, ואני אעשה את זה ככה מדי פעם, אולי פעמיים בשנה, אני ארכז מלא מוצרים ואני אעשה סרטון כזה. אם אתם אוהבות את הסרטון הזה, אני אשמח לתגובות שלכם, thumbs up, בשביל שאני אדע שאתם בכלל אוהבות את זה ואתם רוצות שאני אעשה עוד. אל תשכחו לעשות subscribe, בעצם להירשם לערוץ, אפשר לעשות את זה למעלה, יש כפתור שכתוב או subscribe או להירשם. תלוי אם אתם בעברית או באנגלית. ואתם מוזמנות תמיד לעקוב אחריי באינסטגרם, בפייסבוק, בטוויטר, כמו תמיד כל הכישורים למטה, ונתראה בסרטון הבא.